<עבד> שלום לכולם, כמו שנאמר שמי גוסטבו, אחד ממייסדי הקבוצה ומנכ"ל קבוצת מדיה פורסט, חברה ישראלית שפעילה היום בשמונה מדינות בעולם, מארצות הברית, דרום אמריקה ואירופה. החברה לא מתעסקת רק בתחום המוזיקה, אבל ההתמחות שלנו זה פתרונות טכנולוגיים של כל אירוע שעולה לאוויר. אנחנו במעקב, אנחנו בהקלטה, אנחנו בפענוח של כל אירוע שעולה לרדיו, שעולה לטלוויזיה, שעולה לשידור אינטרנטי. לטובת כנס הרדיו נתבקשנו בעצם לפנח או להביא לא סקרים אלא מדדים, אנחנו קוראים לזה מחקר מדיה, אנחנו לא עושים סקרים, מדובר במערכות טכנולוגיות, אנחנו חברת הייטק שנחשבת המובילה בעולם היום בכל מה שקשור לפענוח ודיווח בזמן אמיתי. זאת אומרת, אנחנו ממש בלייב יכולים להגיד מה, מה קורה עכשיו, אם זה שירים, אם זה פרסומות, אם זה קליפים, כל אירועים מכל מיני סוגים, וגם לתעשיות שונות, לא, לא רק לתחום המוזיקה. הסיכום מהכנס הקודם ועד הכנס הנוכחי, בעצם ניסינו לבדוק מה קרה ברדיו הארצי ובאזורי, בעיקר עם דגש למוזיקה הישראלית, אבל לא רק. אז, אז כמו שאמרתי, מדובר בשכבות טכנולוגיות, אוקיי? שקודם כל אנחנו שמים חוות שרתים, טכנולוגיה שלנו שגם מנטרת, גם מקליטה, שידורי אודיו, שידורי וידאו, יכולות זיהוי בלייב של אירועים שעולים לאוויר. כל זה, יש לנו גם יכולת לבצע סריקות רטרו של קבצי הקלטות, פענוח של שידורים בטלוויזיה מארכיונים שהיו בעבר, כל זה כדי להוציא בסוף מידע. אנחנו את הדאטה, את הביג דאטה, את הביג דאטה, הופכים לידע. ואת הידע אנחנו מוכרים כשירותים ללקוחות. יש פה לא מעט לקוחות שלנו, גם מחברות תקליטים, גם אומנים, גם גופי שידור. זאת אומרת, את כל האירועים שעולים לאוויר אנחנו הופכים לידע. את הידע הזה אנחנו מנגישים בצורה מאוד קלה וידידותית למגוון לקוחות שיכולים להגיע למידע הזה בלחיצת כפתור. אז מה, מה קרה לנו בשנה האחרונה, אוקיי? מדדנו השמעות מוזיקה מה-1 לפברואר 2015 עד סוף ינואר 2016. שנה שלמה של אירועים. ואפשר לסכם פה שלושה ורטיקלים, אם אני מתחיל מהצד הימני, כמה שמועות שירים היו באוויר ברדיו הארצי והאזורי? אנחנו רואים כמיליון וחצי השמועות שדווחו על ידי המערכות שלנו, מתוכם 836 אלף השמועות יש... של שירים ישראלים, 590 אלף השמועות של שירים בינלאומיים. זאת אומרת מדובר על השמועות, 59 על הצד הישראלי, 41 אחוז למוזיקה הבינלאומית, זאת אומרת ברדיו הארצי והאזורי יחד היו יותר השמעות למוזיקה הישראלית. עכשיו בוא נראה מבחינת כמות שירים. מבחינת כמות שירים האחוזים קצת מתהפכים. 60 אלף שירים שונים הושמעו ברדיו, מתוכם 27 אלף שירים היו ישראלים, 32 אלף, כמעט 33 אלף, היו שירים בינלאומיים. זאת אומרת אנחנו מדברים פה על 54 אחוז מוזיקה בשירים בינלאומיים לעומת 46 שירים ישראלים. אם מסתכלים בממוצע כמה שמועות היו לשיר, זאת אומרת כל, כל, כל אומן יש לו כלי גם למדוד את עצמו, איך אני יחסית לתעשייה, איך אני יכול להשתפר, איך אני יכול להתאים את עצמי, האם ללכת לאסטרטגיה של רדיו ארצי, האם לבנות את עצמי בצד האזורי. זאת אומרת אנחנו מדברים על ממוצע השמעה לשיר ישראלי, כ-30 השמועות ממוצע לכל שיר ישראלי, לעומת 18 השמועות בממוצע לשיר בינלאומי. זאת אומרת התעשייה הישראלית, הרדיו הישראלי הוא מעודד השמעות של שירים ישראלים בגדול וזו מגמה שאנחנו רואים בכלל בעולם היום יש עידוד בכמעט כל מדינה לא משנה אם זה יוון או ארצות הברית או רומניה או אנגליה לעודד יצירה מקומית בצרפת זה נכנס כחוק אוקיי, יש בעצם אחוזים ולפעמים גופי שידור מחויבים לאחוז מסוים של, של מוזיקה מקומית זה כדי לעודד יצירה מקומית בסוף זה גם מגיע לכספים מגיע לתמלוגים מגיע לחלוקה על כסף אם אנחנו עכשיו נכנסים כמה אומנים שונים אוקיי, okay, המערכות שלנו פענחו ודיווחו על השמעות של מעל חמש עשרה אלף אומנים. מתוך החמש עשרה אלף, חמשת אלפים ארבע מאות היו אומנים ישראלים, כמעט עשר אלף אומנים בינלאומיים שוב אנחנו רואים כמות הרבה יותר גדולה של אומנים בינלאומים, כמות הרבה יותר גדולה של שירים בינלאומים, מבחינת השמעות, השמעות למוזיקה הישראלית מובילה על, על פני המוזיקה הבינלאומית. אם יש שאלות אתם מוזמנים, אנחנו רואים פה כמאה חמישים וחמש השמעות לאומן ישראלי לעומת בממוצע שישים השמעות לאומן בינלאומי. שוב, יש פה, בכל זאת יש למרות מה, מה שדיברו פה, יש פה עידוד של המוזיקה הישראלית באופן כללי ואנחנו מביאים את זה מתוך הביג דאטה אנליטיק שאנחנו עושים, אנחנו מביאים את זה ממש למספרים אבסולוטיים. בואו, אני נתחיל לעשות טיפה זום אין על כל מיני מקרים וכל מיני אה, דברים שראינו בשנה החולפת אם אנחנו עושים השוואה של מי חמשת האומנים הישראלים שנמדדו, אז יש, שוב, הגרף הזה משלב ארצי ואזורי ביחד. אז אנחנו רואים פה את החמישיה, עם אריק איינשטיין, אייל גולן, שלום ורצי, שלומי שבת ושרית חדד, חמשת האומנים שדווחו עליהם הכי הרבה השמעות, כששילבנו את הארצי והאזורי יחד. נתבקשנו פה לטובת המחקר, בואו נראה וננסה לפצל, מה קרה בארצי לעומת מה קרה באזורי. אוקיי, אז זה מאחד את שניהם יחד. עכשיו בואו ננסה להיכנס, אם אנחנו נחלק, נחלק את זה עכשיו. מתוך ה-25 תחנות רדיו ארצי ואזורי שנמדדו, אני עכשיו מחלק את זה. הצ, הצד השמאלי, הצד הימני מציג את הצד הארצי, הצד הימני מסכם את הרדיו האזורי. ופה אפשר להתחיל לראות איזה טעמים, איזה גוונים, איזה ג'אנרים, איזה אומנים יותר מקודמים בצד הארצי לעומת הצד האזורי. ופה קצת נכנסים אומנים שבכלל באזורי לא מושמעים. Okay. אוקיי? אם, אם, אם נסתכל על המקומות הראשון והשני, הם חופפים. זאת אומרת, אריק איינשטיין ושלמה ארצי מופיעים בשתי הטבלאות, יהודית רביץ רק בארצי, הביטלס נכנסים פה, שלום חנוך, אהוד בנה, עידן רייכל, גם מופיע בשני אזורים, חוה אלברשטיין. העמודה השנייה פשוט מציגה את מספר ההשמעות לכל אומן. זה מסכם את כלל ההשמעות על כל הרפרטואר של אומן. זאת אומרת, לא מדובר פה בשיר, מדובר על, על השמעות של אומן כאומן. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים 5,696 השמעות, זה על כלל השירים של אריק איינשטיין. אם הולכים על הצד האזורי, אנחנו רואים את אייל גולן מוביל עם 13,000 השמעות. הוא היה מקום שני במיזוג של ארצי ואזורי, הוא מקום ראשון באזורי. ושוב, העשיריה הפותחת, שלמה ארצי ומשה פרץ ואריק איינשטיין שמופיע פה, שרית חדד שנכנסת כזמרת המושמעת ביותר באזורי. אוקיי, okay, ופה יש לכם נתונים מדויקים שהם בעצם סופרים ומודדים כל השמעה שהייתה באוויר. ננסה עוד, עוד טיפה להיכנס לפרטים, אוקיי? Okay, ואם אנחנו מסתכלים, מי חמשת האומנים המושמעים ביותר בגלגלצ? אז עידן רייכל מוביל, עברי לידר, אברהם טל, הדג נחש והתקווה 6 הם בעצם האומנים והרכבים שמושמעים הכי חזק בגלגלצ בסיכום השנתי של השנה החולפת. אם ניכנס עכשיו ל, לרשת ג' אז אנחנו רואים חמישייה אחרת כשאריק איינשטיין מוביל אחר כך יש את שלמה, את שלמה ארצי יהודית רביץ גידי גוף ושלום חנוך שוב מספר השמועות מופיע פה לכל אומן אוקיי זאת אומרת אנחנו כן רואים חמישייה שונה בצד הארצי לעומת הצד האזורי האז, האז, וכשנכנסים גם לפערים בין ג' לגלגלצ רואים חמישייה אחרת ומה יקרה כשנגיע עכשיו לדוגמה של רדיו אזורי אנחנו נראה חמישייה אחרת אנחנו נכנסים עכשיו, שמי מי האומנים שהיו הכי בולטים בלב המדינה אז פה נמדדו הכי הרבה השמעות לחי משה, ישי לוי, שרית חדד, דודו אהרון ומשה פרץ זאת אומרת, מה, מה שאנחנו עושים, מתוך אירועים שקרו באוויר אנחנו בעצם אוספים את כל הנתונים האלה לביג דאטה, מתחילים לפנח כל פרמטר, כל ורטיקל, כל רעיון שכל מישהו באולם הזה יזרוק הוא בעצם חתך מעניין שהתוצאות בעצם יכולות להפתיע, זאת אומרת, זה, זה מה שהחברה שלנו מספקת, מחקרי מדיה, שכל אחד, גם כשהוא רוצה לקדם אומן, גם כשהוא רוצה לקדם מותג, גם כשהוא רוצה לקדם אה, אה, מוצר באוויר, יש שיטות, יש בעצם תהליכים שיכולים לגרום לי להשתפר, יכולים לגרום לי לבנות אסטרטגיה שמקדמת אותי, לא משנה אם המוצר קוראים לו שיר, אם המוצר הוא אלבום או המוצר הוא כל, כל מוצר למכירה. אם ניכנס עכשיו קצת לשירים, אוקיי? יש פה גם, אם אני מסכם עכשיו, את הרדיו הארצי והאזורי יחד, אוקיי? סבלי מנהל, אה, עם חלום של כל גבר, היה השיר המושמע ביותר, טרמינל שלוש של דודו אהרון, אנחנו רואים את אליעד, אוקיי? רואים את משה פרץ, והשיר שנכנס במקום החמישי הוא השיר המושמע ביותר הבינלאומי, אוקיי? זה כשאנחנו מאחדים יחד ארצי ואזורי, גם פה ננסה לחלק את זה לשני מימדים, המימד הארצי והמימד האזורי. אסטרטגיה מעניינת שעשה השיר המושמע ביותר, שאחרי שהוא ראה שהשיר אחד הצליח, הוציא הרבה גרסאות רמיקסים. אז יש פה, זה גם עזר, כי יש תוכניות מיוחדות שמשמיעות רמיקסים, זה עזר לקדם שיר. אז החוכמה זה בעצם לנתח מידע, הכלי הזה הוא זמין לכל אומן, כל אומן יכול ללמוד ולהשיג מסקנות בריל טיים לפי זה הוא יכול לראות מי משמיע אותי, מי לא משמיע אותי, איך אני מקדם את עצמי. בסוף, מגיע גם לכסף. אוקיי, עכשיו שוב החלוקה בין הארצי לאזורי. שימו לב שהעשיריות פה מאוד מעניינות. בצד הארצי, מבחינת שירים, יש את הילי בודנר וילדי החוץ, שהיו השיר המושמע ביותר באזור הארצי, לעומת סבלים מן כמו שאמרנו, ותשימו לב ששתי שהסיר... העשיריות, מעט מאוד חפיפה ביניהם אליעד נכנס יפה גם בצד הארצי והאזורי, ולא סתם היה פריצת הדרך וזכה בלא מעט מצעדים, אוקיי? אבל תשימו לב ש... שיש פה לא מעט פערים בין שתי העשיריות, אוקיי? האם, האם, האם בעצם אני כאומן או אני כמפיק או כמנהל יכול בכלל לבנות אסטרטגיה? זה בעצם הרבה אומנים אה, חושבים. איך אני הופך שיר שעשיתי ללהיט מעבר לצד האומנותי או לצד הרגשי של שיר, כל, כל אומן חולם להיות להיט. כל אומן בעצם בסוף רוצה שישמעו אותו, שיעריכו אותו, זה מקדם לו הופעות, זה מקדם לו אה, קריירה. אז ניסינו פה לבנות, אה, להשוות בעצם דוג, דוגמאות מהשטח של איך נבנו שירים מהצד הארצי אל האזורי ומהצד האזורי אל הארצי. אוקיי? שירים שהתחילו אך ורק באזורי. אוקיי? יש פה שלוש דוגמאות מאוד בולטות שהצליחו קודם כל, האסטרטגיה שלהם הייתה, אוקיי? גלגלצ יש להם תהליך של קבלת פלייליסט, לוקח זמן, הם צריכים לשרת את המיינסטרים באופן גדול, יש תהליכים, יש אסטרטגיה יותר מהירה או, או, או אפשרות לחדור דרך הרדיו האזורי. ואולי ממנו להגיע גם לארצי. ויש פה שלוש דוגמאות של שלושה לעיתים גדולים, אוקיי? יש פה גם את, גם את מספר השמעות. תשימו לב למשל שטרמינל שלוש, אה, כבר היו לו מעל 630 השמעות ברדיו האזורי, עד שהתחיל להיות מושמע בגלגלצ. אה, אוקיי? הדוגמה של סרוטים, שזה לעית שממש מתנגן בימים האלה, כבר היו לו מעל 750 השמעות לפני שהתחילו להשמיע אותו כלאיט גם בגלגלצ. הדוגמה השלישית היא גם מעניינת, הם הלכו בקו גם אזורי וגם בשטח. הברבי, מדיה פורס התחילה לא רק לדווח על השמעות ברדיו, התחלנו גם לדווח על השמעות בקריוקי. זאת אומרת, אנחנו יודעים להגיד לכל אומן, מי, מי, מי שר אותך? לא רק מי משמיע אותך, גם מי שר אותך? אז הם הלכו והפכו את זה ללאית שטח. הם הפכו להיות לשיר הכי מושמע בקריוקי. נכנסו לארצי, הגיעו מזה, נכנסו לאזורים, ממנו הגיעו גם לארצי, והיום הוא מושמע בכמעט כל תחנה. אם, אם נלך הפוך, דוגמאות יפות של, של אומנים שבאו הפוך. אסטרטגיה או שירים שהתחילו מגלגלצ, והם קיבלו חשיפה מאוד משמעותית והשמעה בגלגלצ פתחה להם את הדלת גם להצלחה, לפעמים גם הבינלאומית. יש פה דוגמה של טונה, גם זה יעבור, אני מניח שכולם מכירים את השיר הזה, שהתחנה שהכי ארגנה לו והראשונה שגם השמיעה אותו הייתה גלגלצ, היא בעצם מעל 17.5% מהשמעות של השיר הזה היו בגלגלצ, זה אומר חשיפה גדולה, זה אומר קידום של האומן שכמובן עם ניהול נכון, עם הובלה נכונה, הוא, הוא הופך את זה גם לאסטרטגיה. איואה דוגמה מצוינת של הרכב שגלי צה"ל וגלגלצ מאוד, מאוד פרגנו בהשמעות וזה מאוד עזר לחשיפה שלהם, אנחנו מסתכלים, 212 השמעות נמדדו בגלגלצ כשזה 15% מכלל ההשמעות אוקיי, שהיו להרכב גם גלי צה"ל שהיא לא נחשבת תחנת מוזיקה בכלל אוקיי, okay, כבר ללהיט לה, לה, שלהם היו 103 השמעות, אוקיי? Okay. דוגמה נוספת שפה גם מראה קצת אומנים, או אפשר לקרוא לזה הצד האינדי, האומנים עצמאיים או הרכבים עצמאיים שקיבלו חשיפה יפה בגלגלצ ופחות בטריטוריות האחרות, חנן בן ארי, אוקיי, שבעצם 221 השמעות, שזה 17 אחוז מהשמעות של אימא, אימא הייתי, שאני מניח שזה גם שיר שהרבה אוהבים ומכירים גלגלצ פרגנו יפה באשמאות והיום יש לו גם לעית חדש אז זאת אומרת יש, יש פה תהליכים יש פה אוקיי דוגמה ברשת ג' שני אומנים אחד שוב אינטרסים שותפות להפקה אם זה נדב גג' או אחרים או אליעד נחום שבעצם כשהוא הוציא מתוק שמרליג רשת ג' התחילו לפרגן באשמאות זה בעצם עזר לאומן לקדם את עצמו מזה זה נהיה לעית גדול ושלא נדבר שאנשים שמנוהלים נכון יודעים לתרגם את זה להופעות יודעים לתרגם את זה לקצת סיכום. מה, מה שאנחנו רואים בעולם, אה, הרדיו הוא רלוונטי, זאת מדיה שאפשר להגיד נכון להיום גם בארצות הברית שאנחנו פעילים, ובניגוד לפה, בארצות הברית מדובר ב-15 אלף תחנות רדיו. אחת המדיות החשובות ביותר לקידום, לשיווק של שיר חדש ולא רק זה, גם לקידום ושיווק של הופעה כשרוצים למכור כרטיסים, זה הרדיו. אוקיי? יש יוטיוב, יש MTV, יש מדיות אחרות, אבל אנשים רואים ברדיו כלי עיקרי ותחנה ראשונית לבנייתו של לאיד, לבנייתו של אומן, לקידום קריירה של, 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 של אומנים שמנוהלים עצמם. זאת אומרת, כל אומן היום בלחיצת כפתור, זה מה שמדיה פורסט מביאה לעולם, או אפשר להגיד המהפכה שמדיה פורסט עשתה על התעשייה. זה בעצם כל אדם, לא חשוב אם הוא יוצר, אומן, מנהל, מפיק, חברת תקליטים, בלחיצת כפתור, המידע הזה מגיע אליו. גם בסמארטפון, גם במחשב, כל מה שאנחנו מנתחים באוויר, מגיע ממש לידיים, אוקיי, של כל אחד, והכל בזמן אמת. <עוד <עוד> <עוד> <עוד>